עשיתי, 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 עשיתי התמחות. חפיפה בקטנה וישר עבודה. אוריינטציה ששם לא הבנתי מילה. מורה קימל פרישמן ושחר אדר. אחר כך עשיתי גם מוחד מזכר. עשיתי שליחות משפטית. אחר כך עשיתי שיחה עם רבי. עשיתי קבלה שחבל על הזמן. מלוכים, מתוקים, עורכי דין שמראיינים. עשיתי דיווח סורף ברשע, עשיתי חיפוש והספר לא שם. כשעשיתי דידי בשעתיים אמרו, תעשי את ה-SPA בשבון. והשותף עשה לי, תחס יופי עסקה. אבל וואלה אני לא רציתי, אמרתי, לא תקנון ולא נעליים. אני את שלי. עשיתי קריטים בריזורט, עשיתי כמעט את הכל, מסאג'ים, קייקים, מלא אלכוהול, אבל עשית נמאסתי, אז נחתי עם יוסי. עשיתי שם שיידר עם אנסור בפאב, עשיתי לקרי כבוד מדופלם, אחר כך עשיתי שיזוף ונגמר משאר הקלטוס לסיישל. עזירה ורקיות, עשיתי קניות וחיזולות בקניון, עשיתי עמדתי בתור הארוך וצודק, נראה לי שכבר מציתי. אני את שלי. מה זה חייבתי? עשיתי שטויות. משרד. השערה. לא חיוב גדול. חיפשתי מקום לעשות בשיחה. קיבלנו מחלקת נדל"ן מליפה. סגרו את השופרסל איזו מכה. אז קניתי מדלויט. נו, לא שיקרתי. התפלחתי. ג'יני עשיתי רק פעם אחת, אבל כן שילמתי. אז וואלה, לא אהבתי. קקי ב-40 עשיתי כדי להחזיר לה מהשיפוצים. אבל לרדת לקומה 25 זה בחיים לא עשיתי. אבל עזוב אותך עכשיו. עכשיו רק רוצה להישאר במשרד, לעשות רושם טוב, לעשות עסקים, לעשות עמקה, לעשות חיובים, רוצה לעשות תפסים. אבל גם רוצה לעשות בחינה. לעשות את הקורס, לעשות אבטלה, לעשות הפגנה אל מול הלשכה, לעשות מה שצריך לעשות. עשיתי, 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 עשיתי. כמעט הגעת.